7 באוקטובר, בשכונה שקטה ופסטורלית באופקים, מתקפת טרור. מי שלקח יוזמה מיידית אלו האנשים הפרטיים, עם או בלי נעליים, עם או בלי נשק, וללא פחד, התייצבו איש לצד אחיו והצילו את העיר. בנסיעה קצרה בשכונה, שלטים כחולים בכל פינה, המנציחים את הנופלים ומספרים את סיפור הגבורה. א' עובד בשירות הביטחון, לוקח אותנו ליום שבו המערכות נדמו. לתפיסתי, איך שאני רואה את זה, מדינת ישראל לא תפקדה באותו בוקר. לא הייתה באותו בוקר כאישות, כמדינה, ככוחות, כפלטפורמות מאורגנות ומסודרות. נוצר פה וקום מאוד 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 אדיר. ולתוך הוקום הזה נשאבו פנימה המון המון גיבורים, תושבי העיר, משטרת ישראל, משטרת אופקים, שתפקדה לילה ולילה, עשתה פה עבודה באמת מדהימה, בנחיתות טקטית מול אירוע, שאין לך שמת שמושג לקראת מה אתה נכנס, אתה לא מבין כלום, אתה לא יודע כלום. יש פה הלם טוטלי. גם אם מדווחים דיווחים כאלה ואחרים, הם לא עולים בקנה אחד עם המציאות כפי שאנחנו מכירים אותה. אז שלב העיבוד של הנתונים, למרות שהמציאות אומרת לך שזה זה, הוא לא מבשיל עד שאני אישית ספציפית מתחיל לראות את הגופות, של הנרצחים, ואז אני כבר, הכל מתחבר לי בתוך הראש. א' יוצא מביתו, הוא משאיר את המשפחה הנעולה בבית, נכנס אל רכבו ומתחיל לנוע לכיוון הקולות הירי. מעבר לכך, אין לו מידע. יוצא הבית בתנועה שפופה מכיוון השער, עולה לרכב ומתחיל קצת בראש שלי לחכות את התנועות שהמחבלים עשו, שהם נכנסו לעיר לפי כל הנתונים שצברנו, שהבנתי עד עתה. יוצא מפה, נוסע ככה בתוך הרחוב הזה. זה בסיס אורים, שלידו את בסיס של פיקוד העורף, ובדיעבד מסתבר שגם שם המחבלים נכנסו וניהלו לחימה. כל המטעות, המטעי הגפנים האלה שאתם רואים פה, הקרמים של הגפנים, כל הגפנים האלה, החשדנו אותם כל הזמן כנקודה שבהם הסתתרו מחבלים. מזהים פה על החומה הזאת, אני מזהה, סליחה, פה על החומה הזאת. אמבולנס, פשוט, עלה, ככה עלה היא תנועה, על המדרכה, סליחה. ואם בתוך החומה, זה האנדרטה שלו, אהרון חיימוב, הוא היה נהג אמבולנס, שיצא לכיוון המסיבה ברעים, לנסות לחלט שמה, ופה המחבלים חיסלו אותו, הנה השלט שלו, אתה יכול לראות. זה השלט, אמבולנס היה פה, קרית האוויר פתוחה, ורואים כזה בן אדם שמות. פה הם פוגשים במיכאל ליזמי, שנכנס פה דרך המעבר הזה ונהל איתם לחימה. עוד מאותם גיבורים שיצאו להציל חיים באותו בוקר. פה הם פוגשים גם את בחורה בשם עדנה, שחזרה מעלי נגב ממשמרת לילה. נוסעת פה ככה עם הרכב ומחסלים אותה. והרכב שלה עולה פה, ככה על האי תנועה, ונתקע פה. הנה האנדרטה שלה. המחבלים פשוט חיכו לאזעקות, והבינו שכשיש אזעקות, כולם רצים לממדים. וכשהם רצו לממד, פשוט הלכו לממדים וחיסלו אותם שם בממדים. למקלטים? למקלטים שמפוזרים, כן, החיצוניים, מפוזרים בחוץ. א' חובר לניידת משטרה שהייתה במקום ונוסע איתם לתחנת המשטרה. אתה נכנס פנימה לתחנה, שוטרים, פצועים, ברוסים זרוקים על הרצפה. אנדרלמוסיה שלמה, צעקות, לחץ, אירוע כזה ששוטפים את הנגב המערבי, מיזיקים, עד אופקים, בגלים של 3,000 מחבלים, אלף, שבאים, שוב, הדברים אני מבין אותם בדיעבד, ששוטפים פה את כל האזור. מי לעזאזל תיאר שהצליחו לחצות 40 דקות נסיעה מעזה, מהחורים שלהם, מהמחילות שלהם, עד לפה. תבינו כמה מעגלים הם חצו והתקדמו עד שהם מגיעים אלינו. ושום דבר. טלי חדד, גיסתו של א', פינתה ברכבה הפרטי עשרות פצועים לכיוון התחנה של מד"א. בנה איתמר נפצע קשה והשאיר לה את הנשק הארוך וביקש ממנה לא לתת אותו לאף אחד. אני מבין שקרה משהו לאחיין שאני שואל אותה. אם איתמר בסדר, היא אמרה לי שהוא בסדר ושהיא פינתה אותו. אני מתעשת ואז אני אומר לה, טוב, תביא לי את הנשק שלו. יש לו נשק ארוך.
תני לי את הנשק, היא אומרת לי, איתמר אמר לו את הנשק לאף אחד. אמר לה, טלי, מה לא לאף אחד? תראי מה קורה פה, תביא לי את הנשק. את הנשק נתנה טלי לבסוף ליונתן אלעזרי, בחור בן 19 מהמכינה באופקים. גר באלון שבות, חייל בדובדבן שהתגייס רק לפני כמה חודשים. כמובן שכשהוא מסתכל עליי, לא ראיתי מלאך כשהמתנה הזה, מפולשה לבנה הציציות, חרב שהיה מולך לו בצד שמאל, נאבד מולי, ראיתי את העיניים הבועקות שלו, המבריקות שלו, הסמיכות שלו, שהוא יודע מה הוא הולך לעשות, ואני הייתי בעצם סמוכה ובטיפה שהוא יעשה את זה, ונפרדו דרכנו, הוא רץ לכיוון, באלכסון לכיוון הבניינים, לכיוון שם, וזה. א' נכנס לרחוב הקרבות, הוא פוגש שם את יונתן. מתחילים להתקדם פנימה בשלב הזה. יונתן מצטרף אלינו, רואים את זה בתוך המצלמות, ופה יהל. מתחיל להתבצר פה כל מיני כוחות, אנחנו נכנסים מפה, צורה שפופה, והערכנו, נמצאים באזור הזה. אוקיי? אז אנחנו מגיעים מפה, לא היה פה אף אחד בבית, אנחנו נכנסים דרך החצר הזה, והמחשבה הייתה פשוט לטפס על הגג, ומהגג לדפוק את המחבלים שנמצאים למטה. ואז אני רואה את יונתן פה ללזר עם נשק ארוך. אני אומר לו, אחי, יש לך נשק ארוך? תביא לי אותו, אני רוצה לעלות לגג. הוא אומר לי, לא, אני אעלה. המחבלים נכנסים לבית משפחת אלבז ומתבצרים ביחידת דיור מאחורי הבית. על הגג, א', חברו יהל עם כובע צהוב ויונתן. בדיוק הם יורדים, והיא שומעת, אחד המחבלים אומר לו, מוחמד, תעלה. אין לנו ממד או משהו, נכנסו פה לחדר ונראה מה קורה. והדלקנו את המצלמות, יש לנו מצלמות, אז כל אחד תפס קטע מצלמה, וראינו מה הם עושים, מה הם... חכבנו אחריהם. והם התבצרו פה בפנים? הם פה, עומדים פה. פה הם יושבים פה, ופה החלון, החלון פתוח, ופה הייתה סוכה עד לפתוח. אז הם לא ראו את החלון הפתוח. הם לא ראו את החלון הפתוח. החלון הזה היה פתוח. זה, גם זה, שתיהם. המחבלים מבקשים להסגיר את עצמם, השוטרים ביקשו לא לראות, תוך כדי הוא מסע ומתן, אחד החברים מזהה רימון או מטען, הוא צועק רימון וכולם יורים על המחבלים, הם מחוסלים. הלומים. תביאו דובר, דובר, דובר! איתלה, ברה, אולה, אל בטוחת! איתלה! רגע, שנייה. אני איתך. איתלה, ברה! איפה היית, גלה? רימונים! פעם בסוכה, דבר, צמודה לה, כי היא מקיעה לי בדיוק עד לשם, צמודה לחלון, אז ככה שהוא לא ראה את החלון פתוח, הבנת? ואז... ממש הציל אתכם פה, כן, הסוכה הצילה אותנו, בטח. ישר הם היו פה, נכנסו, יוצאים, אני יודע, ואנחנו בתוך הבית. נסים להתקשר למשטרה, שום דבר, אין, שעתיים וחצי, לא באו. יונתן ויעל עולים מהחלק הזה של הבית, מצמצמים, כשאנחנו מתחילים כבר להבין, שהמחבלים מסתגרים פה איפשהו, באזור הזה פחות. באזור הזה? כן. בשלב הזה, יהל ויונתן מקבלים הנחיה מאחד השוטרים פה למטה, לתת ירי גירוי לכיוון, הייתה פה סוכה. לחג סוכות, הייתה פה סוכה, הוא מבקש לתת ירי גירוי ככה, לכיוון הסוכה שנמצאת פה.
יעל נותן ירי גירוי ויש לו גמר במחסנית. היא יורדת לפל את הגמר, יונתן, בדיעבד, כי אני לא יודעתי אותו שקוראים לו יונתן, אבל יונתן שואל אותו אם עכשיו זה הזמן שלו לתת אש, אז יעל משיב לו שכן. יונתן מתקרב הנה, מרים את הנשק ונותן כביכול לכיוון המחבלים שנמצאים פה. כשהוא נותן, לפי העדות של יעל, כשהוא נותן ירי לכיוון המחבלים, היה לו מעצור. בשלב הזה אחד המחבלים מוציא את הקנה, פוגע ביונתן באזור הזה, יונתן נופל, וזה נשקף פה על הרצפה, בחלק הזה, בדיוק איפה שהדגל נמצא, והחבר'ה של זקה שמו, שוכף פה, עם הפנים כלפי מעלה, סכין הקומנדו שלו שהוא הגיע איתה, נמצאת אצלו פה בצד הזה, וזה השלב שהוא נופל. כשהאירוע נגמר, אני חוזר. מהגג ראיתי שחסר לי בן אדם. ראיתי שחסר בחור, ראיתי את יעל כל הזמן, אמרתי אולי הוא מסתתר, אולי תופס מחסה או משהו. כשהאירוע נגמר, פשוט מגיע מסביב רגיל, עולה פה, מטפס מפה, יש פה גם חבר שלי ציון, שגם כן היו פה ביחד. עולה מפה, ואני רואה אותו כשאני רואה אותו פה איפה שהדגל, אחרי שהוא נרצח. וכשאתה רואה אותו פה, מה אתה מרגיש? תחושת אחריות כבדה. סוג של האשמה עצמית. כמובן שהמשפחה לאחר מכן תיארה לי מי היה יונתן, אבל עד באותו רגע זה היה פשוט, זה מאוד זעזע אותי. זה לא הייתה מלחמה שלו. זה לא היה הקרב שלו. הוא יכל בהחלט להיפטר. ולשעות במכינה הקדם צבאית, אפילו לא תושב המקום, אבל בדיעבד מסיפורים מבינים שהוא חיכה לרגע הזה, הרגע הזה שיוכל להילחם. יש פה קצת השאריות של הדם של יונתן, זה הדגל שהם הניחו פה, זה חלק מהשאריות של הדם שלו. פה הוא ישב ככה, פנים כלפי מעלה, נזכיר לכל המסוג של כמו מזבח ועקדת יצחק. לא יודע למה. גיבור. מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? מאיפה זה בא הדבר הזה? יכל להיגמר גם ב-200 ו-300 הרוגים, אין ספק בכלל. ראינו מה החיות האלה, בהגדרה עדינה בשבילם, מה הנאצים האלה חוללו בקיבוצים, רק לחשוב מה יכול להיות פה, ואף אחד לא יצא מפה חי. הם התעסקו עם השכונה הלא נכונה, הם התעסקו עם העיר הלא נכונה, עם כל הצער ועם כל הקושי והכאב על אובדן החיים. מפה אפו השוטרים שגרים פה בשכונת השוטרים, מפה יצאו האזרחים, וסוג של מלקחיים. סגרו עליהם. סגרו עליהם. א' מחזיק ביד אחת את נשקו, וביד השנייה מתעד את הקרבות. סביבו חבריו ההרוגים. אריאל ביליה בגג הסמוך שיצא מהחלון וחילץ את כל משפחתו ונרצח. משה ואליעד אוחיון, אב ובנו ההרוגים מתחת לגג שעליו עומד א'. מאחוריו, ברחוב הסמוך, מתבצרים מחבלים נוספים אצל רחל אדרי. וסביב הבית, השוטרים והתושבים שנותנים מענה ומשלמים על כך בחייהם. א' נכנס לביתו של אריאל ביליה שמילאת את אשתו והילדים והם עוברים לתאר את הבית. איך נראה גיהנום? כוח, כוח מהחלון! כוח מהחלון! כוח מהחלון! כוח מהחלון! כוח מהחלון! העיר אופקים הפכה להיות עיר של גיבורים. סיפורים שעוד לא יצאו לאור מתגלגלים בפי התושבים. פינות ההנצחה הרבות מספרות על צעירים שטרקו אחריהם את הדלת וידעו דבר אחד, לא תנצחו אותי. יש עבדות קשות לעיר, אבל בסוף ניצחנו, ואנחנו ננצח. אנחנו חזקים.